החברה הכי טובה שלך. היא תהיה לנו ישועה. איך אפשר לעלות על הדעת שתפילותינו בכל יום לבניין ירושלים יכוונו למקדש שעומד ליד מסגד אל-אקצא? המסגד הזה יפורק בידינו. מדי סורקים ומאבטחים. להיות יהודיה זה התקדשות שמחייבת אותך במקום הכי פרטי שלך. נראה לי זה כפה. השכות בנו. שכות. היי. כן, משהו פרום, נורא. מתה מפחד. חושבת שלא יודע איזה מעשים את עושה לך שם. מבקש שאלות קשה לה יותר. יש כל כך מתונה. את כזאת יפה. אני לא עושה לך טוב. את לא מכירה אותי. אני מנסה. את לא יכולה לנסות, את לא יכולה להכיר אותי. קשה לי לראות אותך במצב הזה. אל תסתכלי. My garden roses are standing tall. Only joy my heart. Only joy my heart. לפעמים אני חושב שהמצאתי אותך.